טוב, אז חבר'ה, למרות שאמרנו שהמסלול במגמת ירידה, נתחיל בעלייה. נתחיל בעלייה לצוק תמרור עצמו, שתיתן לנו תצפית היקפית מאוד מאוד יפה. הר שהוא הר משאר, כל מה שמסביבו נסחף, והוא נשאר ממש ממש בולט בשטח. ממנו תהיה לנו ירידה יחסית לא כל כך תלולה, שתוריד אותנו כבר לאפיקו של נחל בוקק, שהנה הולך לנו כאן, ומשם אנחנו הולכים עם נחל בוקק עד למפל הגדול שלו. המפל הגדול שלו על קו מצוק העתקים. מהמפל עצמו אנחנו הולכים על קו המצוק, מגיעים לעוד תצפית מאוד מאוד יפה, שזה תצפית ראש מעלה בוקק, ואז מראש מעלה בוקק אנחנו יורדים לכיוון נעת המדבר המאוד מאוד יפה של עין בוקק. בסדר? זו התוכנית האומנותית להיום. מה השאלה? ארוחת ערב במלון.